הזכרת אברום את המדינה. המדינה זה לא עניין פשוט. אתה פילוסוף. ניטשה פעם אמר שהמדינה היא הרע מכל המפלצות הקרות. המדינה. עכשיו אני מתמודד עם ההגות של הררי. הוא אומר משהו מעניין. אני רוצה לשמוע את תגובתך. הוא אומר שמדינה היא פיקציה. התאגידים הם פיקציות. הם סיפור. מספרים לנו סיפור. איך קמה מדינת ארצות הברית? הגדולה סיפור סיפור של מתיישבים, שרוצים חירות. בנו קולוניה, נוצרה מדינה. מדינת ישראל. בא הרצל, הסתובב בכל העולם וסיפר סיפור. שיבת העם לארצו, ציונות, נוצרה מדינה. אבל מה זה מדינה? מדינה זה לא פרט. למדינה לא קר, לא עצוב, לא רטוב, היא לא אומלסית שיורד גשם. ראינו את יוון, הייתה חייבת מיליארדים. מי שסובל, מי שקיים באמת זה אנשים פרטיים. זה הנשמות, האנשים. איך אתה מציע לתת את התועלת המקסימלית ואת העושר שכולם חפשים לאנשים? קודם כל שאלה יפה וגם מידעת. כן, מדינה היא פיקציה, היא נרטיב. הפונקציה היא לתת באמת את מין לנזה, מין פילטר של החוק, מין פרשנות סיפורית על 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 המערכת המשפטית. ומבחינתי זה פיקציה רצויה או מסגרת נרטיב טובה. כל עוד זה טובה אז צריכים לקבל את זה. והנרטיב יפה בעיניי זה הנרטיב הישראלי. אני חושב שהסיפור היהודי של העברי הוא סיפור נפלא, שהרבה רואים את עצמם כחלק ממנה, ואנשים, אנחנו כממשיכים פה בארץ וכיהודים, ואני לוי וגם אתה לוי, ואני חושב שזה סיפור נפלא ואין סיבה לדחות אותו, ובמיוחד לא לאמץ את הפיקציות של עמים אחרים, של היוונים או של האמריקאים. אני חושב שהסיפור שלנו צריכים לא רק שממנה אנחנו למדנו את הכתב וגם את בכלל את את היכולת לתקשר את הכתב האלף בית ואת את ההרכב של התודעה, שזה הדברים והמשפטים והסיפורים, ואז החוקה הגדולה, הנרטיב של משה, של יציאת מצרים, של תקומה של האומה, של שבטי ישראל. אני חושב של גרים, של גרי תושב, של התבוללות, של הסתגלות, של קביעת מנהיגים, שופטים, זקנים, שופטים, מלך, בית המקדש, אני חושב, ומשכן, הרעיון של המשכן, ואני חושב שכל הרעיונות האלה הם עתיקים, הם עברו תבילה באש. זאת אומרת, הם רעיונות שעמדו משך אלפי שנים, ואנחנו קטונו, אנחנו אחרי דור של אחרי מלחמה, שיש נתק אמיתי של ההיסטוריה שלנו, ועל אף שהתחדשה הציונות, אנחנו הדור אחרי דיכוי קשה, שהרבה גאונים והרבה הוגי דעות נרצחו בלי להתבטא, ומי שכן התבטא פה זה האנשים, אנשי צבא, אנשי מורדים, כמו שהציונים, החסידים הציונים או היהודים הדתיים, האנטי-ציונים, הם לא התרשמו מהציונים. הם אלה הפליטים, אלה שיצאו, ניצלו מרצח, מרצח עם, אבל לא בהכרח, הרעיון שלהם לא בהכרח היה ההתגלמות של החברה הנאורה.
אני חושב שהסיפור שלנו צריכים להמשיך לספר ולא לאפשר אפשר להגיד לסיוט, אני לא רוצה להגיד סיוט, אבל סיפור ממוצע, סטנדרטי, מנדיין, של חיים תחת לעול של עוד שלטון לקוי. למה לנו? מה עשינו שאנחנו לא ניתן לסיפור הנפלא, ולא רק הסיפור הנפלא, אבל ההמשך הסיפור שלנו, האופטימיזם שיש לנביאים שלנו, שאפשר לתקן את החברה ואת הרשלנות בחברה ובשלטון. לזה אנחנו יש לקוות, ואנחנו יכולים לעשות את זה בכלים מדהימים. אז לפי הפרדיגמה, המודל שיש ליהודים, העתיד שלנו זוהר. הבה נאמץ את הנרטיב הזה ולהביא את זה לסיום מסוים.